נתחיל. מעולה, בוקר טוב לכולם. אנחנו שמחים להיות עם הרב בן ישי לשיעור על נושא פסח, השיעור לרפואתו של יעקב בן זינה. בוקר טוב לכולם, אפשר להתחיל את השיעור הרב. שלום, בוקר טוב, תודה רבה ליואן. ברוכים הבאים לכל אלה שמצטרפים לשיעור של היום. היום הנושא הוא פרשנות האגדה, ואנחנו היום נדבר על מה שכתוב במשנה, בפרק האחרון של מסכת פסחים, במשנה ד', כתוב בסוף משנה ד', שבליל הסדר, באגדה, צריך לקיים, מתחיל בגנות, ומסיים בשבח. ואנחנו רוצים להבין למה התכוונו חכמים, כי הדבר הזה הוא כמעט העיקר באגדה של פסח. מה הכוונה מתחיל בגנות ומסיים בשבח? היסוד שמופיע כאן הוא יסוד מאוד מאוד חשוב, שאפשר ואפשר להכיר את האור דווקא מתוך החושך. הפעם הראשונה שאנחנו רואים את הדבר הזה, זה במעשה בראשית. מעשה בראשית, חושך על פני תהום, ככה כתוב, וחושך על פני תהום, ויאמר אלוקים, יהי אור. כלומר, באותו רגע שיש בעולם דבר שמוגדר חושך, אומר הקדוש ברוך הוא, ויאמר אלוקים, יהי אור. זאת אומרת, דווקא אחרי שהופיע דבר שנקרא חושך, אנחנו רואים בתורה מופיע דבר שנקרא אור. דבר נוסף, על כל אחד מימי הבריאה מה כתוב, וירב ויבוקר. מתי אני אדע מתי הבוקר? כשאני אדע שלפני זה היה ערב. ויהי ערב ויהי בוקר. דבר מאוד מעניין, שזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות בפסח. מבקשים לסגור בבקשה את הרמקולים אצל כולם. יש אנשים שהרמקול שלהם הוא פתוח ולא שומעים טוב בגלל המצב הזה. אם כן, בפסח מה אנחנו הולכים לעשות? דבר מאוד מעניין. המצווה בלילה, ליל הסדר. ליל הסדר, מן הלילה נגיע לאור הגאולה בבוקר. ככה הייתה יציאת מצרים. התכוננו בלילה ויצאו בבוקר. וירב ויהי בוקר. למה אנחנו בעצם צריכים ללכת לפי הסדר הזה שנקרא מתחיל בגנות? גנות זה דבר לא טוב, דבר לא, זה צריך לספר שבהתחלה המצב הוא לא היה טוב. תכף נסביר על מה, על למה הכוונה כשאומרים מתחיל בגנות, למה הכוונה. אבל ככה כתוב במשנה, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. ככה אמרו חכמי התנאים, מסרו לנו פה כלל. בליל הסדר צריך להתחיל בגנות ולסיים בשבח. למה הכוונה? המהר"ל בספר שלו נצח ישראל פרק ראשון אומר שאי אפשר להכיר את הגאולה אלא מתוך הגלות. מתוך שידענו מהי גלות, אנחנו עם ישראל עם של גאולה. למה מושג הגאולה כל כך קשור לעם ישראל? כשמדברים על גאולה, הכוונה, העם של הגאולה. מי זה העם של הגאולה? עם ישראל. כי עם ישראל ידע מה זה גלות. איך התחילה ההיסטוריה שלנו? בירידה למצרים. כעם, מתי נהיינו לעם? בפעם הראשונה במצרים. ככה קורה לנו פרעה. בפעם הראשונה שיש לנו את השם עם,
זה כשהיינו במצרים. התחלנו עם גלות, ומאז עם ישראל הוא עם של גאולה. הוא עם של גאולה, כי הוא ידע מה זה גלות. מי שידע מה זה מרור, ידע מה זה מצא. מי שידע מה זה חושך, ידע מה זה אור. אם כן, אנחנו כמובן נסביר עוד בהמשך, שגם למרור יש תפקיד, גם לחושך יש תפקיד, יש תפקיד מאוד גדול. כמו שיסביר הרב קוק בספר עולת ראייה על אגדה של פסח, זה ברור שיש גם למרור וגם לחושך תפקיד. אבל העיקרון אומר, מתחיל בגנות, מסיים בשבע. מה הכוונה באגדה של פסח? מתחיל בגנות. יש מחלוקת בין שני חכמים. בדף קוף תת זין במסכת פסחים, יש מחלוקת בין שני חכמים, רב ושמואל. רב ושמואל. שני חכמי בבל הגדולים ביותר, שכל אחד מהם היה בראש ישיבה גדולה מאוד. רב ושמואל. לפי רב, מתחיל בגנות, זה על פי ספר יהושע בפרק כף דלת. אני קרא לכם מה כתוב בספר יהושע בפרק כף דלת. ויאמר יהושע אל כל שבטי ישראל שכמה, כלומר יהושע בפרק האחרון של ספר יהושע, פרק כף דלת, זה הפרק האחרון, יהושע אסף את כל עם ישראל, ויקרא לזקני ישראל, ולראשיו, ולשופטיו, ולשוטריו, ויתייצבו לפני האלוהים, ממש כאילו מעמד הר סיני. מה אומר להם יהושע? ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, בעבר הנהר, ישבו אבותיכם מעולם. תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. כלומר, אומר יהושע, עם ישראל, אתם עכשיו בארץ, נכון? נכנסתם לארץ, נכון? אני הכנסתי אתכם לארץ. עוד מעט אני הולך להיפרד מכם. זה בסוף ספר יהושע. אני אזכיר לכם את ההיסטוריה. תזכרו מאיפה באתם. מאיפה באתם? באתם מאדם שקוראים לו תרח. לתרח היו בנים. איפה ישבו כולם? בהור כסדים. מה עבדו שם? עבדו עבודה זרה. משם אתם באים. חשוב להבין שהייתם עובדי עבודה זרה, ואתם היום היחידים בעולם שעובדים לאל אחד. אתם היחידים. אין בעולם עוד עם שיש לו אמונה אמיתית באל אחד. חשוב שתזכרו שעשיתם את כל הדרך הזאת. מאז תרח, אבי אברהם ואבי נחור, והיום אתם עם השם. עזבנו את העבודה זרה, עזבנו את עבודת האלילים. לפי רב, ככה צריך להתחיל. קודם כל, לספר מאיפה באנו. דא מאין באת. דא מאין באת. באת מאנשים שהיו עובדי עבודה זרה. האמינו לאלילים, השתחוו לפסלים. ואברהם, אבינו, הוא עשה מהפכה. עם ישראל הוא עם שעשה מהפכה. מהפכה רוחנית, מהפכה מוסרית. כי עובדי עבודה זרה
זה לא רק פסל. עובדי עבודה זרה זה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, חוסר אחריות, חולשה, חולשה מוסרית, חולשה רוחנית, חולשה בתיקון העולם. כשאנחנו רואים בעולם שיש חולשה, חולשה להתגייס, לתקן, לרפא, לסדר דברים לא מסודרים, זה בגלל שאין אחריות. אין אחריות כי אין אמונה. מי שיש לו אמונה, יש לו אחריות. הוא לא יעזוב את העולם במצב חסר. הוא רוצה להשלים את העולם. הוא רוצה לתקן את העולם. עם ישראל הוא מאמינים בני מאמינים. ולכן יש תמיד בעם ישראל אחריות. אחריות על החיים. אחריות על התיקון. לטפל בכל דבר שאפשר לטפל ולתקן. לא יושבים ומחכים מהי הגורל. מי שמחכה לגורל זה אדם שאין לו אמונה. מי שחושב שהכל על פי המזל זה מי שאין לו אמונה. מי שיש לו אמונה הוא לא מחכה לא לגורל ולא למזל. וזה השבח. בליל פסח צריכים להתחיל מההתחלה. דע מאין באת ולאן אתה הולך. לפי רב, יש להזכיר שיצאנו ממקום של עבודה זרה ומאנשים שפעם היו עובדי עבודה זרה. ועברנו דרך ארוכה. הגענו מאור כסדים להר סיני ואחר כך להר ציון. עשינו את כל הדרך הזאת. זה דרך ארוכה מאוד. מבחינה מוסרית ורוחנית, זאת לא הייתה דרך קצרה. זאת הייתה דרך ארוכה וקשה. ואנחנו צריכים לזכור את זה. יהושע אומר את זה לבני ישראל לפני שהוא עוזב אותם. כי באמת זה העיקר. מה שאנחנו קיבלנו את התורה ועברנו את המדבר, ונכנסנו לארץ ישראל, התיישבנו בה, לא לשכוח. בשביל מה אנחנו כאן? אנחנו כאן כי אנחנו אנטי עבודה זרה, אנטי קלקול מוסרי ורוחני. זה הנושא שלנו כאן. זה לפי דעתו של רב. לפי דעתו של שמואל, צריך להזכיר משהו אחר. צריך להזכיר שהיינו עבדים לפרעה. איפה זה מופיע הדבר הזה? זה מופיע בפרשת כי תבוא. בפרשת כי תבוא, כשאדם מביא ביקורים לבית המקדש, כדי למסור את הביקורים לכהנים, הוא צריך להגיד מקרא ביקורים. הוא צריך לספר את ההיסטוריה. מה בעצם הוא מספר שם? אני אקרא לכם פרק כ"ו פסוק ה' בחומש דברים. וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. לפי שמואל, מה יש לספר? יש לספר, לפי רב, שקודם כל היינו עובדי עבודה זרה, והיום אנחנו עובדי השם. לפי שמואל, שכעם היינו במצרים עבדים לפרעה. ופרעה עשה אותנו לעבדים, עבדים בגוף, עבדים בנפש, ועשה לנו את כל הצרות. כל הפסוקים האלה מוזכרים באגדה של פסח. ויש דרשה על כל פסוק ופסוק. מה שקראתי עכשיו, דורשים את הפסוקים האלה באגדה של פסח. ויש מדרשים של חכמים על כל אחד מן הדברים האלה, ויראו אותנו המצרים,
ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. כל זה, איפה זה כתוב? בהגדה של פסח, אבל זה פסוקים מן התורה. ובסוף, מה עשה השם? זה הגנאי. זה גנאי להיות עבדים, נכון? זה גנאי. מה בסוף השפח? השפח הוא, וניצק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו, ויצאנו אדוני ממצרים, ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמורה גדול, ובאותות, ובמופתים. כלומר, לפי שמואל, לדעתו, מה צריך להזכיר? להזכיר את העבדות והיציאה לחירות. אם כן, יש לנו פה שתי דעות. ומה אנחנו עושים בליל הסדר? האם אנחנו עושים לפי דעתו של רב, או האם אנחנו עושים לפי דעתו של שמואל? האם אנחנו מזכירים שבנו מעובדי עבודה זרה, ממקום של עבודה זרה, ואנחנו עזבנו את העבודה זרה כדי להיות עובדי השם, או האם אנחנו צריכים להזכיר שהיינו עבדים, שהיינו בעבדות, והגענו לחירות? האמת שיש שתי דעות, ובהגדה שלנו אומרים את שניהם. גם לפי דעתו של רב, וגם לפי דעתו של שמואל. אנחנו עושים את שניהם. כי בוודאי ובוודאי שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. גם דעתו של רב, וגם דעתו של שמואל. מה ההבדל בין שתי הדעות האלה? ונראה איך בהגדה אנחנו מזכירים את שניהם. ההבדל בין שתי הדעות האלה זה האם צריך לשים את הדגש על השינוי הרוחני, או האם צריך לשים את הדגש על השינוי המעשי. אני מסביר. לפי רב, העיקר זה להזכיר שאנחנו עברנו מעבודה זרה לאמונה באל אחד. זה העיקר. כשאנחנו בליל הסדר יושבים ומספרים מה היה לנו, איפה היינו על העבר, האדם צריך לעשות חשבון רוחני. החשבון הרוחני הזה, זה חשבון שהוא העיקר אצל האדם. כשאדם למשל חוזר בתשובה, נכון? הוא יכול להגיד, מאז שחזרתי בתשובה, החיים שלי יותר טובים, נכון? חזרתי בתשובה. פעם לא ידעתי מה זה תורה, לא ידעתי מה זה מצוות, היום חזרתי בתשובה. טוב, עכשיו נשאל אותו, במה החיים שלך נהיו יותר טובים? הוא יגיד לי, תשמע, ברוך השם, הפרנסה שלי היום יותר טובה, מאז שחזרתי בתשובה. מה אני אגיד לו? זה חשוב, אבל זה עיקר השינוי אצלך בחיים? עיקר השינוי אצלך בחיים זה שעכשיו היום הפרנסה שלך יותר טובה? לא, עיקר השינוי בחיים זה שהחיים שלי רוחנית השתנו. שהיום אני רואה את האמת. היום אני מאמין בשם, אני מאמין בהשגחה, אני רואה איך כל דבר הוא מדויק, נכון? השינוי הרוחני הוא העיקר. ולכן, לפי רב, בליל הסדר, הערה מאוד יפה של הרב יוסף צבי רימון, בפירוש שלו על הגדה של פסח, העיקר זה לשים לב לשינוי הרוחני שעברנו. עברנו ממצב, ממציאות של עבודה זרה באור כסדים, למצב של עבודת השם בבית המקדש. מביאים קורבן פסח,
מאמינים באל אחד, השם אחד ושמו אחד. איזה שינוי זה. איזה עם אנחנו, עם יחיד בעולם, שהוא עד. עד שהעולם נברא, שיש בורא לעולם, יש משגיח על העולם, יש מנהיג את העולם. לפי רב, זה העיקר. לפי שמואל, צריך להדגיש בליל פסח, שאם אנחנו יכולים לדבר על כל הדברים היפים האלה, זה בזכות זה שהפסקנו להיות עבדים. אם היינו נשארים עבדים לפרעה במצרים, לא היה לנו כלום. כלום. אנחנו היינו תחת ההשפעה של המצרים. לא היינו מקבלים את התורה. כי לא יכולנו לקבל את התורה כעבדים, אלא כעם חופשי, חירותי, שהוא יכול לקיים את התורה מתוך בחירה, מתוך רצון. אצל הקדוש ברוך הוא, העיקר זה הרצון. האם יש לעבד רצון? לא. העבד הוא בלי רצון. הרצון של העבד זה הרצון של האדון שלו. זה רצון אדונו. אבל אין לו רצון משלו. לכן לפי שמואל צריך להגיד שהעיקר הוא העובדה שפעם היינו עבדים, כמו שהזכרנו פרשת כי תבוא, מקרא ביקורים, היום אנחנו לא. אנחנו היום מעבדי פרעה, ברוך השם, הפכנו להיות עבדי השם. ועוד הבדל. כשאנחנו מדברים לפי רב על ההיסטוריה שפעם היינו עובדי עבודה זרה, מדובר על בודדים, מדובר על יחידים. אבותינו היו בודדים יחידים, מאמינים בשם ומתנגדים לעבודה זרה, כמו אברהם אבינו, כבשן האש. ועזבנו את עבודה זרה, ולאט לאט אנחנו הפכנו להיות עם, עם של מאמינים. יעקב אבינו לפני פטירתו שאל את הבנים שלו, האם אתם כולכם מאמינים באל אחד כמוני? מה ענו לו? שמע ישראל. ישראל זה אבא שלהם. השם אלוקנו, השם אחד. מה אמר יעקב אבינו? שמע את זה? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אני יכול ללכת לנוח בשקט. מתי אדם יכול ללכת לנוח בשקט אחרי 120 שנה? כשהוא יודע שבניו ובני בניו ממשיכים את דרכו. אבל לפי שמואל, העיקר, השינוי העיקרי הוא השינוי שלנו כעם. כי כל מה שאנחנו מספרים במקרא ביקורים, זה על השינוי הגדול שקרה לנו כעם. כעם היינו עבדים לפרעה, כעם יצאנו ממצרים, כעם הלכנו לקבל את התורה, כעם נכנסנו לארץ ישראל. פה יש דבר מאוד חשוב. עם, יכול להיות שבתוכו יש אנשים שלא כולם מתוקנים. זה קורה. הפרטים בתוך העם לא כולם שלמים. איך היה אומר הארי הקדוש, ציבור זה צדיקים, בינוניים ורשעים. אבל העם, העם כעם, הוא עם שיצא מעבדות, שיצא ממצרים, ממצרים גאלתנו, מבית עבדים פדיתנו כעם. לכן לפי שמואל יש להדגיש את העובדה שכעם היינו עבדים, וכעם אנחנו היום בני חורין. ואנחנו רואים איזה כוח יש לעם. בתוך העם יש אנשים יותר חזקים, יותר חלשים, יותר בריאים, ואולי פחות בריאים. אבל העם, העם דואג לכולם כעם. יש דאגה של אחד כלפי השני כעם. לכן לפי שמואל, הדגש צריך להיות
על זה שהיינו עבדים לפרעה במצרים, ויצאנו משם. לסיכום, אנחנו רואים שיש פה שתי דעות, ושתי הדעות משלימות אחת את השנייה. הדעות של רב ושמואל. לפי רב, יש להזכיר שהיינו עובדי עבודה זרה מצד אבותינו, תרח. ככה אנחנו מזכירים בהגדה של פסח. כן, שבהתחלה עובדי עבודה זרה היו אבותינו ברוך כסדים. נכון? ואחרי זה, ברוך השם, הגענו לאמונה באל אחד, כעם. ולפי שמואל, יש להזכיר שהיינו עבדים בלי חירות, ולא יכולנו להחליט על עצמנו ועל גורלנו, וברוך השם יצאנו לחירות כעם. אלה שתי הדעות. בהגדה של פסח, אנחנו מזכירים את שתי הדעות. אבל איך אנחנו מזכירים את שתי הדעות? דבר מאוד מעניין. קודם כל, שואלים שאלות. כי כל ההגדה של פסח, וכל הלל הסדר צריך להיות לפי סדר של שאלות ותשובות. אנחנו מתחילים אחרי הלחמניה בשאלות. מה נשתנה? מה התשובה שאנחנו נותנים לשאלות של מה נשתנה? אנחנו נותנים תשובות, עבדים היינו לפרו, נכון? אם אתם תפתחו את ההגדה של פסח. החל הלחמניה, מה מתחילים? מתחילים במה נשתנה, נכון? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? בדרך כלל הילדים הם אלה שאומרים את זה כדי שישאלו. מה מיד הפסקה שבאה אחר כך? עבדים היינו לפרו במצרים. ויוציאנו השם אלוקנו משם ביד חזקה, ובזרוע נטויה. ובעצם, עבדים היינו לפרעה במצרים, זה תשובה, כל הפסקה הזאת, עבדים היינו לפרעה במצרים, זה תשובה למה נשתנה. וזה פה לפי שיטת שמואל. ככה מסביר הרב רימון, דבר מאוד מאוד יפה, המודל הזה. שאלות, תשובות. לפי שמואל, אנחנו מתחילים בשאלות, מה נשתנה? ואחר כך, בהגדה, מה מופיע? עבדים היינו, עבדים לפרעה. זה מסביר לנו בעצם את, זה נותן לנו בעצם את כל התשובות, זה מסביר לנו למה היום אנחנו חוגגים את פסח. זו הדעה הראשונה והיא דעתו של שמואל. לפי רב, גם כן צריך להיות מצב של שאלה ותשובה, נכון? אתם יודעים מה השאלות? השאלות זה ארבעת הבנים. איך אנחנו רואים? כי ארבעת הבנים, מה הם עושים? הם שואלים שאלות. לפי רב, חכם מה הוא אומר? רשע, מה הוא אומר? תם, מה הוא אומר? שאינו יודע לשאול, אתה תביא אותו לשאול. כלומר, פה אנחנו בחלק השני, לפי דעתו של רב. פה, לפי דעתו של רב, זה חלק השאלות, ארבעת הבנים. במה נשתנה היו ארבע שאלות. לפי שיטתו של שמואל, לשאלות האלה, התשובה היא בפסקה, עבדים היינו לפרעה, נכון? לפי רב, איפה השאלות? בשאלות ארבעת הבנים. חכם, רשע, תם, בשאינו יודע לשאול. יפה מאוד. ואיפה התשובות? הבנים האלה שואלים שאלות, נכון? אז איפה התשובות? התשובות שלנו, מיד אחרי שארבעת הבנים
שואלים בהגדה של פסח, מה תמצאו? מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. הנה התשובות. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. הנה התשובות. פה אנחנו נותנים תשובות. אחרי ששאלנו שאלות, מי? הבנים. הבנים זה התפקיד שלהם. אז יוצא שהמודל של ההגדה הוא מאוד יפה. מתחילים בשיטתו של שמואל. ארבע שאלות מה נשתנה. תשובה, עבדים היינו לפרעה במצרים. זה לפי דעתו שצריך להתחיל בגנות ולסיים בשבח שהיינו עבדים, והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו משם. לפי רב, השאלות הן קשורות לעניינים רוחניים, כי לפי שיטתו העיקר זה להראות שאנחנו עברנו שינוי רוחני, מעובדי עבודה זרה לאנשים שעובדי השם. מי שואל שאלות רוחניות? מי ששואל שאלות רוחניות זה הבנים, בעיקר החכם והרשע. כמובן, הארי היה אומר שהבנים מסודרים בחברותות. מי צריך להיות החברותה של הרשע? החכם. החכם הוא החברותה של הרשע, כי הרשע שואל שאלות קשות. מה העבודה הזאת לכם? נכון? והוא רוצה להבין מה זה הסיפורים האלה, מה זה תורה, מה זה מצוות, למה לא אוכלים חמץ, מה זה כל הדברים האלה, אתם הבאתם לנו כל מיני דברים, מאיפה זה בא, מה סיבת כל העבודה הזאת, כן? מה העבודה הזאת לכם? אני לא מרגיש שייך לעבודה הזאת. העבודה הזאת זה עבודה שלכם. אני לא מרגיש שייך לקיום תורה ומצוות. יש דבר כזה, יש אנשים ששואלים את השאלה הזאת. אז אתה יכול לחוס על זה שהם שואלים, נכון? אבל הם יפסיקו לשאול בגלל שאתה כועס? לא, הם ישאלו. השאלה אם יש לך תשובה. ומי יכול לתת תשובה? מי שיכול לתת תשובה זה חכם. כי החכם הוא יגיד לו, בוא אני אספר לך. אני אסביר לך מי זה עם ישראל. מה עם ישראל עבר? מה אתה רוצה ללכת לפי שיטת מצרים? לפי שיטת בבל? לפי שיטת פרס ומדי? לפי שיטת יוון? אתה פילוסוף? אתה יודע מה בסוף קרה עם היוונים? אתה רוצה לדעת איפה עם ישראל נמצא? איזה אור הוא הביא לעולם? האם העולם יכול לחיות בלי אמונה? בלי אמונה אין חיים בכלל. אז מישהו צריך לתת תשובות לרשע על כל השאלות הקשות שהוא שואל, נכון? מי יודע לתת תשובות? החכם. אז לפי רב, הבנים הם חלק השאלות, ומה אנחנו אחר כך עונים? מתחילה, עובדי עבודה זרה היו אבותינו. זאת אומרת, תדע לך כל מה שאתה תספר לי על העולם. יש אנשים שמאמינים שמה שקורה בעולם הוא הרבה יותר טוב והרבה יותר יפה ממה שקורה אצלנו. אז מה אנחנו אומרים לו? לאותו מי שחושב ככה, אומרים לו, אתה יודע מה? בואו נגלה לך סוד. כל מה שקרה בעולם וקורה בעולם, הכל אנחנו כבר מכירים. אתה יודע למה? כי אנחנו בעצמנו היינו שם. זה דבר מאוד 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 חשוב לזכור את זה. כשבאים ואומרים לנו, במקום כזה ובמקום כזה, ככה עושים, ככה חושבים, ככה מחליטים, ככה קובעים, שמה ככה החוקים, אז אנחנו, יש לנו כבר תשובות לכל מי שיגיד דבר כזה. אל תדאגו, אנחנו מכירים את זה. אנחנו פגשנו את זה. אתה יודע, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. אנחנו מכירים את זה. אתה חושב שאנחנו לא יודעים מה השיטות האחרות שקיימות בעולם? כבר בזמן אברהם אבינו ידענו שיש שיטות אחרות. אתם חושבים שאברהם אבינו הוא לא יודע? הוא ידע טוב מאוד. אברהם אבינו ידע אפילו מה קרה בזמן המבול. איך הוא ידע? כי הוא פגש את נוח. אברהם אבינו הכיר את נוח. אז מה
הוא ביקש מנוח, אברהם ביקש מנוח, תגיד לי, אתה יכול להסביר לי מה קרה בזמן המבול? למה הקדוש ברוך הוא הביא מבול לעולם? למה הייתה קטסטרופה כזאת נוראה כמו המבול? תסביר לי. ואז אברהם ישב עם נוח, ונוח סיפר לו על הקלקולים של האנושות. למה בסוף היה מבול? כלומר, ממי אברהם שמע על כל מה שקרה? מעד ראשון. היינו, זאת אומרת שקיבלנו מאברהם אבינו ידיעה על כל מה שקרה בדור המבול. סיפר לו הכל. ותמלא הארץ חמס. והשחית כל בשר את דרכו על הארץ. הכל. אברהם אבינו ידע. ואברהם אבינו ברוך כסדים הכיר מה זה עבודה זרה. זאת אומרת, כשאברהם אבינו אחר כך לימד את בנו יצחק ואת נכדו יעקב, הוא סיפר להם, בטח יגידו לכם, מה פתאום, איך אתם עובדים אל אחד שלא רואים אותו ולא יכולים לראות את צורתו? אז מה אתם חושבים שאברהם אבינו, ולמה אתם לוקחים על עצמכם את כל החוקים האלה? ולמה אצלכם יש מצוות כאלה? נכון? מה העבודה הזאת לכם? זה שואל הרשע. מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לא. כלומר, אני לא מרגיש שייך בכלל. אז מה אתם חושבים שאברהם, יצחק ויעקב לא סימכו את זה לבנים שלהם? סיפרו את הכל. הם ידעו הכל. כל מה שקרה בעולם, הם ידעו. לא היה דבר אחד שלא ידעו. למה? קיבלו עדות מנוח. אברהם מסר את זה לבנים שלו. ידעו מה היה בדור המבול. ידעו שבדור המבול, למשל, היו עושים חתונה בין איש ואיש. והיו כותבים כתובה של איש לאיש. ככה היה בדור המבול. אז אם האנשים אחר כך באו ואמרו, ככה עושים בעולם, אומרים, כן, אנחנו יודעים. אנחנו לא, זה לא חדש אצלנו הדבר הזה. זה לא סיפור חדש. איפה אתם יודעים? כי אברהם אבינו פגש את נוח. נוח סיפר לו שהיו עושים חתונות בין שני בנים. והיו כותבים אחד לשני כתובה. לא יאומן, נורא והיום. השם ירחם, נכון? אז הם ידעו את הכל. אנחנו יודעים. ואנחנו אחר כך, גם אנחנו הסתובבנו בכל הגלויות, נכון? היינו בכל הגלויות, נכון או לא? ומה אנחנו ראינו? ראינו. זה, ראינו מה קורה אצל האחרים. לא ראינו? ראינו, ידענו, שמענו. כתבו על ספרים, עשו הצגות בתיאטרונים, הכל ידענו, אנחנו יודעים הכל. אז אם מישהו יבוא ויגיד, למה אתם לא רוצים ללכת לפי דרך העולם, מה אנחנו נגיד? אנחנו מכירים. זה לפי רב העיקר. העיקר זה לספר על השינוי, הגדול שקרה, על השינוי הגדול מבחינה רוחנית, שעברנו מאז אבותינו עד לימינו. אז לפי רב, חלק השאלות מה זה ארבעת הבנים, וחלק התשובות מה זה, שאנחנו אומרים, כן, אנחנו יודעים, מתחילה, עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. קרבנו לעבודתו, אנחנו מכירים, אנחנו יודעים, ברוך השם, שעברנו את השינוי הגדול הזה. אם כן, לסיכום, בליל פסח, אנחנו נלך לפי המודל של מתחיל בגנות ומסיים בשבח. תמיד לזכור, אם מזכירים גנות, צריך תמיד לסיים בשבח.
אם למשל, דוגמה, יגידו, תראו, תראו מה שקורה בארץ, יש בעיות, יש בעיה פה ויש שם. כשאתה שומע את זה, אתה אומר, נכון, לא גמרנו לטפל בכל הבעיות, אבל תראה באיזה מצב אנחנו היום. איפה אנחנו ואיפה נמצא העולם. פרסמו שמדינת ישראל היום היא המדינה הבטוחה ביותר בעולם. לכן תזכרו, הכלל הזה שמתחיל בגנות ומסיים בשבח, זה חוק בל יעבור. אף פעם לא להישאר עם הגנות. תמיד לסיים בשבח. אם מישהו בא ואומר, תשמע, זה לא פשוט, לעלות לארץ, זה לא קל, תגיד לו, נכון, זה קשה, לפעמים קשה בעבודה, לפעמים קשה בפרנסה, לפעמים קשה בחינוך ילדים, נכון. אבל תדע לך שהמצב פה הוא שבח גדול. הרבה יותר טוב מכל מה שאתה יכול רק לחשוב ממה שקורה בעולם, כי אנחנו יודעים מה קורה בעולם. אם כן, נלמד את היסוד הזה ואת העיקרון הזה, זה המודל של ההגדה של פסח, לשים לב למודל הזה, על פי המשנה והגמרה במסכת פסחים. זה החלק ששייך לפרשנות ההגדה. אני רוצה בזמן שנשאר לרשותנו, עד סוף השיעור לענות לכמה שאלות ששאלו אותי בהלכה, כי אנחנו היום ערב בדיקת חמץ. אז בזמן שנותר לנו, אני רוצה, ששאלו אותי כמה פעמים שאלות, ואני רוצה להתייחס לשאלות מעשיות, היום ערב בדיקת חמץ. שאלה ראשונה, איך אנחנו נשרוף מחר את החמץ? מי שיש לו חצר, מי שיש לו גינה, יכול לשרוף את החמץ כרגיל. אין בעיה. מי שאין לו אפשרות, כי אסור לו לצאת, אין מקום, אין לו מקום, הוא גר בקומה, אין לו מקום בחוץ שהוא יכול לשרוף את החמץ, יש מקומות שהכינו לשרפת חמץ. אם אפשר להגיע לשם, טוב. אם מי אפשר להגיע לשם, אז אדם יכול לעשות את הצורה הבאה. ייקח בבית דלי, כלי, ישים בזה אקונומיקה, ויזרוק את החמץ לתוך הדלי, לתוך האקונומיקה. במקום לשרוף את זה באש, הוא שורף את זה בחומר. הוא שורף את זה בחומר, נכון, זה ז'בל, בדיוק. מה שבחוץ לארץ קראו לזה ז'בל, ופה בארץ קוראים לזה אקונומיקה, זה בדיוק אותו דבר כמו שריפה. לא לשכוח, כמובן להגיד ביטול חמץ. גם היום בערב, אחרי הבדיקה, וגם מחר, לפני השריפה, ביטול חמץ, לעשות ביטול חמץ. דבר נוסף, שאלו אותי, יש היום אנשים שנוסעים. הרי היום, אחרי שעה 4, הממשלה אוסרת לנסוע. אז אנשים צריכים לנסוע היום. אם הם צריכים לנסוע, הם יכולים לנסוע רק היום. מתי יעשו בדיקת חמץ? אפשר לעשות בדיקת חמץ עכשיו. רק עושים אותה בלי ברכה. אם אדם עוזב את הבית שלו, עכשיו הוא עושה בדיקת חמץ רגילה, בודק כל מה שבודק בלי ברכה. אבל את הביטול, כל חמירה דעיקה ברשותי, הוא אומר, ברכה אומרים רק אם עושים בדיקת חמץ היום בלילה. אם עושים בדיקת חמץ היום בלילה, אז אומרים את הברכה,
אשר קידשנו במזוותיו וציוונו על ביאור חמץ. אבל אם היום אדם צריך לנסוע, והוא חייב לנסוע מוקדם, כי אם הוא לא נוסע מוקדם, אז הוא לא יוכל לנסוע, אין לו ברירה, הוא יכול לעשות בדיקת חמץ עכשיו. שאלה נוספת. שאלו אותי, האם אני יכול לשמור באותו מקום, גם באותו ארון, או באותו מקרר, או באותו מקפיא, גם חמץ וגם כשר לפסח? לא. אי אפשר. אם במקרר יש כשר לפסח, חייבים להוציא את החמץ. אבל אי אפשר לשמור אותו, אם אני מוציא אותו מן המקרר, אז היום זורקים את החמץ הזה, כי אין לי מקום אחר לשים אותו, אני חייב לזרוק אותו. אותו דבר ארון. אני חייב ארון רק לחמץ. הוא לא יכול להיות ארון גם וגם. הוא יכול להיות ארון רק לחמץ או רק לקשר לפסח. מקפיא. אותו דבר, אי אפשר לשים במקפיא מגירה חמץ, מגירה לא חמץ. או הכל כשר לפסח, או הכל חמץ. דבר נוסף, אתמול אני רוצה לתקן משהו שאולי אמרתי לא נכון, או לא הבינו אותי נכון. בזמן ההגדה של פסח, אומרים על הגפן ועל פרי הגפן, כלומר, ברכה אחרי היין, רק פעם אחת, אחרי הכוס הרביעי. לא אומרים על הגפן ועל פרי הגפן, אחרי הכוס השלישי. יש דעות כאלה, אבל להלכה, ההלכה, אחרי הכוס השלישי, לא אומרים על הגפן ועל פרי הגפן. ולכן גם לא מברכים על הכוס הרביעי, כי הברכה שבירכנו בורא פרי הגפן על הכוס השלישי, הברכה הזאת לספרדים היא טובה גם לכוס הרביעי. לכן אחרי הכוס השלישי לא אומרים על הגפן ועל פרי הגפן. בלילה של ליל הסדר, לפי כל הדעות, גם לפי ספרדים וגם לפי אשכנזים, אומרים ברכה על הגפן ועל פרי הגפן ועל תנובת השדה, רק בסוף הסדר, אחרי הכוס הרביעי, בלבד. אין ברכה על הגפן ועל פרי הגפן, אחרי לא כוס שני ולא כוס שלישי. ברכה על היין, הספרדים אומרים פעמיים, על הקידוש, כוס ראשונה, על הכוס השלישית, בסוף הברכת המזון, פעם שנייה, לא מברכים, לא על הכוס השנייה, ולא על הכוס הרביעית, לפי אשכנזים מברכים על כל הכוסות, וכולם אומרים ברכה, על הגפן ועל פרי הגפן, רק פעם אחת, אחרי הכוס הרביעית בלבד. בעזרת השם, מי שבחור, על הכוס החמישית, אם אדם בירך על הגפן ועל פרי הגפן, על הכוס הרביעית, אז בוודאי שכשהוא ישתה את הכוס החמישית, שלא תקנו, לא תקנו לשתות את הכוס החמישית, יש כאלה שמשאירים אותה, יש כאלה ששותים אותה, אם הוא יברך על הכוס החמישית, אז אסור לשתות בין הכוס השלישית והרביעית. אחרי הכוס הרביעית, אם הוא רוצה לשתות, אז הוא יחכה לשתות את הכוס החמישית, ואז הוא יברך על הגפן ועל פרי הגפן. מי שבחור, אז מי שבחור, מחר או שהוא צם עד תפילת ערבית,
מי שלא, הכוס החמישית, אסור לשתות אותה בין הכוס השלישית והרביעית. אני חוזר. שאלו אותי אם שותים את הכוס החמישית לפני הליל הגדול, אסור לשתות בין הכוס השלישית והרביעית. חייבים, קודם כל שלישית ואחרי זה רביעית. מי שיש לו את המנהג הזה לשתות כוס חמישית, לכן היא נקראת כוס חמישית, כי צריכה לבוא אחרי הכוס הרביעית. כמובן, זה רק מי שיש לו את המנהג הזה. עכשיו אני חוזר. לגבי תענית בכורות, מחר, בעזרת השם, אנחנו נעשה סיום מסכת, למי שקשה לו לצום או אינו רוצה לצום, לא בטוח שבכלל כדאי לצום במצב של היום, לצערנו הרב, המחלה הזאת, הנוראה שהשם יבטל מעלינו כל גזירות קשות ורעות בעזרת השם, ובבתי ישראל לא יהיה נגף, מי שרוצה להיות פטור מן הצום, מחר הוא משתתף, יכול להשתתף בסיום מסכת, יהיה פה לימוד סיום מסכת ב8:30, לפי מה שיוהן הודיע, אבל מיד בסיום המסכת, אני לא אוכל לכבד אתכם באוכל, לכן כל אחד יכין לידו, לסיום המסכת, יתכוון לשמוח בסיום המסכת שנסיים ביחד, מחר מסכת עירובין, מי שיכול לקחת מסכת עירובין מראש, ושיהיה לו מחר, ב8:30 אחרי שכבר ברוך השם סיימנו להתפלל תפילת ערבית, שחרית, סליחה, אז בעזרת השם נעשה ביחד סיום מסכת, ואני מאוד שמחתי ללימוד המשותף הזה, שכבר הרבה ימים אנחנו לומדים ביחד, ולי הייתה הזדמנות להיפגש איתכם מתוך לימוד תורה, אין יותר מי זה חברים אמיתיים, זה חברים מקשיבים לקולך, ככה כתוב בשיר השירים, חברים מקשיבים לקולך, איזה קולך? כל התורה, כל השכינה, ובעזרת השם אנחנו ניפגש, ובטוח שנזכה לראות ניסים ונפלאות, והקדוש ברוך הוא ישלים את גאולתנו, ונזכה שהפסח הזה יקרב עוד יותר אותנו להופעת השכינה, בעם ישראל או בעולם כולו, בזכות כל המצוות שנעשה מתוך כוונה, אמן, כן יהיה רצון, אני מברך כולם, בחג כשר ושמח, בבריאות, בעזרת השם. תודה רבה, רב בן ישי, חג שמח. חג שמח גם לכם ולמשפחה. יש לי שאלה בבקשה, רב.